שנים הוא עלה לארץ ישראל, לא יודע בדיוק כמה שנים, ואז הוא פתח במסלול של התעלות רוחנית. זה לא קשור דווקא להתעלות מצוות, זה קשור גם כן לדברים יותר פנימיים ורוחניים, חסד, קודש ברוך הוא וכל מיני דברים כאלו. יהודה, כמו שהרב הזכיר, רוב חייו היה בסבל, גופני ונפשי, אבל כמעט תמיד הוא היה בשמחה. יהודה, אתה יודוך אחיך, אתה נזדחכת בייסורים, והקהל הקדוש הזה מסכים, כשהזדחכת, ואתה תעלה עכשיו ישר לגן עדן ללא עיכול ופשוב. לפני כמה חודשים אמר לי יהודה את הדברים הבאים. אמר לי ככה, הרבה אנשים שעברו את מסלול חיי, הם כבר לא נמצאים בעולם, הם כבר לא חיים, נמצאים בקבר. אבל אני נשארתי בחיים. אז למה השם השאיר אותי בחיים? כנראה שיש לי שליחות. כנראה אני צריך לזכות את הרבים, צריך ללמוד אותם, ללמד טועים בינה, ולאלף אותם מניסיוני הרב. מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. הוא נפטר מתוך תשוקה לזכות את הרבים. אבל השם זיכה אותו לעשות זיכור הרבים בצורה אחרת. לאחרונה מצבו היה מאוד קשה בהרבה מובנים, ואז הרבה אנשים ברמת בית שמש נתגלו במיטבם. המון אנשים עזרו לו. הנציגים של קופה של צדקה, הנציגים של מלאכי, השכנים והמתפללים, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אולי אני אשכח מישהו, כולם עזרו לו רבות. יהודה גרם להרבה יהודים לעשות חסד. הוא גרם להרבה יהודים לגלות אולי דברים טובים שלא ידעו שיש להם את זה. וזה אופייני ליהודה. ושהיה אדם מאוד טוב, זה כולם יודעים. אז הוא גרם לאנשים להיות יותר טובים. הוא זיכה את הרבים. אולי לא בצורה שהוא חשב, בצורה אחרת. הבנות שלו רחל חנה ושרה תהילה. אבא שלכם נפטר צעיר. הוא לא הספיק לעשות את הכל. אבל הוא אהב אתכם, תדעו לכם. היה לכם אבא צדיק. אבל טוב. הוא רצה שיהיה טוב. ואתם תמשיכו אותו. עכשיו, כמה מילים ליהודה. אני מבקש לך סליחה. אני יודע שעזרתי לך מספיק. אבל אתה היית בן אדם טוב. תסלח לי כל אלו שפגעו בך. והזכות הזה תעמוד לך ותעזור בשבילך. הרב ביגר.